הקמת תאגידי המים יצרה לא מעט בעיות לצרכנים. הנה דוגמה לאחד מהם, דיירי 110 הדירות בבניין אחד ברחוב אבא הלל סילבר שבחיפה, נאלצים לחלוק בתשלום על המים החמים ללא קשר למה שצרכו בפועל, בניגוד למה שהיה נהוג בבניין בעבר. הפרטים בכתבתה של אורית קרזבום. מים חמים פה, מים קרים בחוץ. בבניין הזה יש 110 דירות וכ-400 נפשות שחולקות מערכת מים חמים משותפת. שני צינורות, אחד הולך כאילו לדירות והשני נכנס לדודי חימום. הדיירים כאן לא בחרו לחיות בקיבוץ, אבל חברת מי קרמל כופה עליהם ערבות הדדית שמאוד מטרידה אותם. זאת אומרת, כל דירה תקבל על מים חמים אותו סכום. ולא משנה אם יש לנו גברת אחת ולא או משנה, משפחה. לא משנה. כולם משלמים אותו החשבון עבור המים החמים, ולא משנה כמה מים צרכו בפועל. התחשיב הוא בממוצע לנפש, ודי ברור מי הם הנפגעים העיקריים. אני לא יכולה לממן בית של 110 משפחות שיש להם 2-3 ילדים. זה מים חמים. בצריכה של נפש אחת היא צורכת 8 קוב מים. בצריכה של 3 נפשות הם צורכים 19 קוב מים קרים. כשאנחנו עוברים למים חמים, משפחה של נפש אחת צורכת 7, ומשפחה של 3 נפשות גם צורכים 7. לפני שהיה את מי קרמל, אתם שילמתם לעירייה סכום כללי? סכום כללי על הדבר הזה. וגביה, שלפי מה הוא חושב? שלחו לוועד הבית, סכום כללי לא חלקי 110, אנחנו גבינו מכל דירה ודירה לפי השעונים שיש לנו. גם למשפחות שלכאורה מרוויחות מהסידור הזה יש טענות. אני סגרתי את הברז של מים חמים אצלי בבית. ובמה אתה משתמש? אני שמתי אתמול, אבל כאילו רק אם אני עושה מקלחת. ככה בדרך כלל במטבח אני משתמש במים קרים. מאחר שלטענת הדיירים כל הפניות לחברת מי קרמל לא הועילו, הוחלט לנסות לייעל את המערכת הקיימת. אנחנו הולכים להחליף את המערכת הזו, לתגבר אותה במשאבת חום. בשביל להקטין על עלויות הסולר. בימים סוערים כאלה קצת קשה לחשוב על מחסור במים ועל מקלחת קרה. יש הרבה מים והם עושים מיליונים. מיליונים מאיתנו. בינתיים, הדיירים הזוהמים ממשיכים לשלם, תוך תקווה שמישהו במי קרמל ישנה את המצב. מתאגיד מי קרמל נמסר בתגובה כי שיטת החיוב לא השתנתה לאחרונה, וכל אשר נעשה על ידי התאגיד הוא החלפת מד המים הכללי של מים חמים. הטענה הספציפית תיבדק באופן פרטני.